caught in the crossfire. It's caught in the גולים בעוד, אתה חשוב מטורף. נתן, מה אתה עושה? הוא הורג תרנגול וזה ערוץ התרנגולים. נתן, מה אמרנו על להרוג תרנגולים בערוץ? טוב, תהרוג פרות. אז אנחנו הולכים לעשות את המיינקראפט במיינקראפט, נכון יונתן? כן. איך הוא הולך? טוב, יונתן בוא נלך לחצוב עצים. רגע. את חוטבת עצים, אני לא אוכל. אתה הורג חיות. מה שנקרא. אוקיי, בוא נמשיך. עבר עליי וזה כואב. מה קורה? אני מגלה קר. יונתן למטה. אוקיי. יונתן, אני רוצה שאני אתקרב אליו שנייה, שהוא ישמעו אותו ברמקול. יונתן, אתה בסדר? עכשיו שומעים אותך, תעשה לי מקום. יונתן, חבל אם אתה נאבד. אני מזכירה לך, אם אתה נאבד... מה קרה? כניסה. טוב, אני אשיג כמה בלוקים, ואני אגזר לך את זה. אני אשיג לך את זה. אז אם חזרתי לכם, הגענו ל-22 בלוקים. טוב, אנחנו עכשיו הלכת... עוד שנייה לילה. אז עכשיו אני יכולת לעזור לאח שלי. מה להשיג? כבשים, איפה אתה אבל? הוא נעלם לי. יש לי קצת קרסות. אני אחזור לך שאני אמצא אותו. טוב, תראו, לא רציתי שתבצעו את זה, מצאתי את אח שלי. בינתיים לא יש 2 לי 3. ובינתיים אני יודעת מה נעשה. תביא לי את הכבשים שיש לך. אני אכין לי מיטה. יש לי 2. יאללה, אני אכין לי מיטה עכשיו, ואז אתה תצא, ואז אני אשן, ואז אנחנו נמצא עוד מיטה. צא. רעיון טוב, לא? מה, זה הפתרון היחיד שהיה לנו. מצאתי. יונתן, זה רק מלחיץ אותי כאן להיות בלילה לבד. מהר, מיטה, מהר. אתם לא מבינים מה קראנו פעם שעברה, יונתן, אתה רוצה להזכיר להם? כולנו עוד שנייה, נו! אמרתי לכם, רק דיברתי על זה. עוף לי מהעיניים. עוף, אני רוצה שם. אז זהו, למה לא בנינו בית? איך נבנה בית? עדיין אין לנו את כל הבלוקים שאנחנו צריכים. לא אפילו. אז זהו, תבני מאלה. שנייה. נו, זה שכל לישון. סוף. חכה, עדיין לא להיכנס. כנס. סליחה חברים, זה הפתרון היחיד, זה לא רמאות. אנחנו לא עשינו שום צ'יטים. ראיתם. הנה אתה... תפחיד אותי. יורו מים כאן. יאללה, מוכן יותר אבל נמצא לך כבשים. רגע. איפה את? אני לא אוכל. בוא נמצא לך כבשים, חכה. מצאתי לא חשבתי שיצא, חשבתי שיצא קשת. למה שיוצא קשת? יורד גשם. טוב, אני דורס סיכויים שיצא זומבים, אז עכשיו אנחנו נכין לנו ציוד. אני אכין לנו ציוד. מכל החברים שלי אני היחידה שיודעת לשחק הכי הרבה טוב מיינקראפט מכל האחים שלי, נכון יונתן? כן. מאז שאינדי גיים התחיל את הסדרת מיינקראפט שלו, אז גם אני התחלתי. נכון יונתן? כן. יש סיכוי שגם אחותי עכשיו תיכנס לשחק? בוא לפה יונתן. אנחנו כן רוצים, שנייה, אנחנו נבטל את הפריטים. סליחה קצת על ההפרעות, פשוט אנחנו צריכים ללכת לרופא. לרופא עוד מעט. אנחנו כבר נחזור לכם, אנחנו נתארגן ונחזור אליכם. אמא שלי פשוט רוקדת עם הכלבה. טוב חברים, זה יוצא שנייה לאח שלי, אז אמא שלי צריכה לצאת ולהיכנס. אני יוצאת ונכנסת. שנייה, אנחנו עכשיו מתחילים, נראיתי איך שאנחנו מתחילים. פשוט אח שלי לא רוצה להיכנס, כי זה נכנס לשחקו, אנחנו נחכה. טוב, אח שלי אמר שהוא לא רוצה יותר לשחק מיינקראפט איתי, אז אני מסבירה לו שלא יהיה לו יותר מיטה, הוא לא רוצה להיכנס. הוא חושב שאני אהיה עבד שלו ואז יביא לו. ויש לו את כל האוכל, אז אני מבקש להיכנס, אתה מכנס לפחות תביא לי את האוכל. מצאתי 2 כבשות.
אם אתה רוצה מיטה, תיכנס. משרתים במובן עושים איתו בבית. זה עולם אחר שהוא יצר לעצמו, ואני משחקת בעולם אחר שאני יצרתי לעצמי. נכון, זה שתינו. הוא עושה את זה עם תופעה, כאילו שהוא רוח, אני עושה את זה עם לחיים. כשאני לא רוח, אני רוצה בקרה. אני אוהב יותר לא. מה זה? יש פה שפע של קבוצות. טוב, אני צריכה לחצוב באדמה בשביל להשיג לנו... להשיג... מה אתה עושה לדבר על זה? טוב, אני אעשה לנו באדמה ואז נשיג לנו... ניתן תראה אותי להשיג את יהלומים. אם אני מוצא דיימונד, אני ניתן תראה לקבל שום דיימונד. אני אחצוב את זה, אני אחצוב לי. שנייה, אצלי בבית יש פשוט עם אור. אני צריכה שנייה להדליק פה משהו. שנייה, הנה. נראה לי יותר טוב עכשיו. אני לא מקבלת את זה, לא אכפת לי כל כך, אני לא מקבלת את זה, כי אין לי כוח לזה. כי אני לא מבינה כל כך מה אפשר ליצור עם הדברים האלה. זה במיוחד. למה לא חצבתי את הקרפטינג טייבל? הלכתי לחשוב איתי. חכו שנייה. טוב חברים, סיבה שלקחתי את הקרפטינג טייבל ואני פשוט כזאת סתומה. טוב, אני עכשיו לא זוכרת איפה אחורה באדמה שחפרתי. אז אני עושה סמך פה. נראה לי פה נבנה לי בית. מתחת האדמה, לא? בונקר סודי. או כבר אני בניתי. אתה בכלל במשחק... הוא לא מבין. הוא בכלל לא מבין. שהוא בכלל עם צ'יטים. מה זאת אומרת צ'יטים? שהוא יכול לקחת הכל דיימונד בשקע, הכל בשקע. ומה אני? אני עם לבבות. הוא לא מבין את זה. בולד. תגידו, אתם נסעתם ביום כיפור באופניים? היא לא הסכימה. קצת פן ליופי, סתם. לכלבה שלי עשינו. היא התקלחה עכשיו. ונראית חמודונה. אני לא יודעת, אתם לא רוצים ללכת לרופאה? אני מאורגנת! אוקיי חברים, אני פשוט הייתי צריכה לשים נעליים. טוב, זה הבית שלי. אולי בפעם הבאה אנחנו קצת נשפר אותו. אנחנו עכשיו נלך להשיג אוכל. כי אח שלי לא רוצה להביא לי את האוכל שהיה לו. ונכן לי פריטים מ... עשינו את זה פה, ואז אנחנו נכין לנו כזה, אנחנו לא רוצים שיפרצו לנו בלילה. אם אתם רוצים מיטה? נכין לנו שתי מיטות, כי אחותי אמרה שאולי היא תבוא לשחק. הנה. נראה לי אני יודעת מה אני עוד יכין. סתם מבלבלת, אבל אין מה לעשות. אוקיי, יש לי שנייה. אני יודעת מה להכין עכשיו, אני יודעת איפה זה, אבל שכחתי מה אני רציתי להכין. לא, נזכרתי. מדרגות. 4 מדרגות. אתה צודק. אוקיי. טאדם. עכשיו אני יכולה לעבור. אוקיי, תראו מה עשיתי, אם לא ראיתם.
ככה עשיתי. נראה לי גם אני אעשה פה מדרגות או שלא צריך. תראו איזה יפה הבית שלי. טוב, אני אשים פה את הדברים שאנחנו רוצים. כאן, אתה רוצה? יש לי מיטה בשבילך. לא, יש לי בבית. אבל אתה משחק, לא איתי, אתה לא מבין, אבל הוא לא מבין את זה. תסבירו לו בתגובות אם יהיה תגובות, תלוי. טוב, אנחנו עכשיו נכנסים אוכל. חברים, שנייה, אנחנו שמים פה אוכל. אנחנו עכשיו נחפש עוד אוכל. טוב, חברים, נראה לי נסיים את הסרטון. ביי.